קריאות ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל בני דמיטב אמן ואמן. כמה כיף להיות כאן ולראות אתכם כולם כאן ביחד, שבעזרת השם תמיד ניפגש בשמחות ונדע ישועות ונחמות אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מיוחד, משפחה מיוחדת, משפחת ספיר היקרה, ברשות האימא ללי, ברשות הילדים המתוקים, אחד מהם ששוחחתי איתו בטלפון וליווה אותי בשיחה עד לכאן, והאח השני שחיכה לי אחרי כיכר הדולפינריום שיש לכם. דולפינריום אין פה, אבל פינגווינים יש פה בכיכר בן פורת יוסף. אז באמת באמת שיעור שהכנתי על פי בקשת המשפחה, כחלק מסעודת הודיה, חלק מאמירת תודה והודיה על ניסים שקורים בחיים וקרו במשפחה. אז קודם כל שמחה גדולה לשמוע, ובעזרת השם נתבשר בשורות טובות, שגם הבדיקות ייצאו תקינות וטובות, שיבשרו לנו חיים טובים וארוכים, אמן ואמן. קהל קדוש, גמרא בשבת קוף יוטט עמוד ב', אומרת הגמרא, כשאדם קורא את הפסוק ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, אומר, זעזוע גדול יש בשמיים. ויחולו השמיים, באותו רגע כל השמיים רועדים, רק מהאמירה הזאת שאתה אומר אותה. כל פעם שאתה מגיע שבת ואתה אומר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, דע לך כשם שאמרת את הפסוק כך באותו רגע, ויחולו, מלשון, יש הרבה פירושים, ויחולו מלשון יכול, מלשון אכלה, מלשון לאכול, מלשון להכיל, ויחולו השמיים והארץ, כולם מתאספים, כולם מתאגדים, כולם יכולים, מי? ויחולו, אומרת התורה, השמיים והארץ, יש עכשיו את כל הכוחות בעולם כולם, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, כל הצבעות, צבעות של מטה, צבעות של מעלה, כל הכוחות כולם, מתאחדים עכשיו סביב מי שאמר את הפסוק המתוק הזה. שואלת הגמרא, כמה פעמים אומרים את זה? אז כל אחד ואחד אומר את זה 3 פעמים בחייו, ואומר את זה ביום השבת. אומר את זה, אומרת הגמרא, בלחש פעם אחת, כן, ויחול השמיים והארץ. פעם שנייה כשחוזר בחזרה עם הציבור. פעם שלישית כשמחזיק כוס קידוש ואומר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אומרת התורה הקדושה, כל מי שמתפלל בערב שבת ואומר, ויחולו השמיים וכל צבעם, באותו רגע כשאמר את הפסוק הזה, מגיעים אליו 2 מלאכי השרת, כן, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. באותו רגע הקדוש ברוך הוא אוסף את כל הצבאות, את כל הכוחות, הוא עילת העילות, סיבת הסיבות, שליט על כל העולמות. ברגע שאמרת את ויחולו השמיים והארץ, שימו לב, שם השם איך כותבים? י-ק-י-א-ו-א. ויחולו השמיים והארץ, שמתם לב? ו-ו-ו. זה שאומר את זה, אומר את זה בשם מי? בשם השם, יוד. באותו רגע שאמרת ויחולו השמיים והארץ, אתה עשית את עצמך עכשיו יחד עם הקדוש ברוך הוא, נהיית אתה והקדוש ברוך הוא שכינה. התחתנת עם השם באותו רגע. מה זה התחתנת? הכוונה, אתה והשם נהייתם כאחד. רק כשאמרת ויחולו השמיים והארץ, שכל אותיות הקדוש ברוך הוא נמצאים בזה. שאתה אמרת, אתה קיימת, שאתה קיימת, אתה היוד. אתה הקטן הזה, הגדלת אותי, נהיינו אחד. אומרת התורה, וששני המלאכים האלה שמלווים אותו, מגנים עליו מעולמם של מעלה, ובאותו רגע מניחים עליו את ידיהם. זאת אומרת, יש את הידיים של המלאכים, מטאפורה, כן, לא נכנס לזה עכשיו, מי זה מלאך, איך מלאך נראה, מה נראה? ומברכים אותו בברכה גדולה מאוד מאוד, שבברכה הזאת אפילו מעלת יום הכיפורים אינה מגעת. כל חילוני שומר יום כיפורים. סגיב, תשמע אוף שלי, סגיב.
כל חילוני שומר יום כיפור. אבל תגיד לו שמור על יום שבת, תגיד לך, לא, אני פעם בשנה, עזוב אותי. למה? יש לך פעם בשבוע יותר גדול מיום כיפור פעם בשנה, ואתה גם יכול לאכול ולא ליהנות. ולא רק זה, מה שמובטח לך ביום כיפור, מובטח לך כל שבת. מה אתה עושה ביום כיפור? אתה עושה צום, תענית, כן? אתה לא שותה, לא, אוכל, הולך לבית כנסת, שומע קול שופר, יוצא, מתחיל לאכול. סבלת יום שלם, כי אתה מאמין שביום הזה, הקדוש ברוך הוא מחל לנו על כל עוונותינו, והכל פשענו, נכון? אתה מאמין בתורה? כן. מה כותבת התורה? בזמן שהגיע לביתו, לאחר שאמר פעמיים, בית פעמים, ויחול השמיים והארץ, נשאר לו פעם שלישית כמשולש החיים, כן? חוט המשולש לא ינתק. ואז כששר שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא, בואכם לשלום, ברכונו. לא, אל תגידו ברכוני, זה אגואיסטיות. תגידו ברכונו, לברך את כולנו. בשבטכם, בצאתכם, ואז באותו רגע מחזיק קידוש, מזמור לדוד השם, רואי לו יחסר, ויונד אשר ביצאנו, נוחות ינן, נהיים שבי שובב, ואז יום השישי, ויחולו השמיים והארץ. אומר באותו רגע שני המלאכים, שמים עליך את הידיים, ומברכים אותך בברכה הזאת. שר אבונך וחטאתך תכופר. באותו רגע, המלאכים של הקדוש ברוך הוא, שמים עליך ידיים ומברכים אותך, שאתה נקי מחטאים. למה? כי אתה שמרת את היום הכי טוב שיש בעולם. כל יום הוא טוב, יש גם יום שנקרא יום טוב. אבל יש מזמור ליום הזה, מזמור צדיק ב', והוא מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי הגיון בכינור, כיסי מכתן ידועי וכו' וכו' וכו'. מזמור שלם, מי קרא אותו? מי אמר אותו? האדם הראשון. האדם הראשון כתב את המזמור הזה. דוד ליקט מעשרה אנשים את ה-150 מזמורי תהילים. מזמור צדיק ב' אמר אותו, האדם הראשון בכבודו ובעצמו. קהל קדוש. יהיו פה אנשים שאולי, נלי צדיקה, ישאלו, איך אתה יכול להוכיח לי שזה הרגע שאני כאילו נהיה אחד עם השם? איך אתה יכול להוכיח לי שהקדוש ברוך הוא באמת מוכה לי? יש לנו איש קדוש בתורה, איש קודש קודשים, קראו לו אחידה הקדוש. אותו אחידה הקדוש יש לו ספר שנקרא דברים אחדים, והוא כותב, הוא כותב בדרוש חף ג', בואו תשמעו את אמיר האהוב שלי, הוא כותב גילורוש בדרוש חף ג', הוא כותב, איך יכול להיות ששבת מחפר יותר מיום הכיפורים? הוא אומר, בואו תשמעו, הוא אומר, כל שבת ושבת, הרי מה אנחנו עושים? אנחנו באים מחדש לקיים את בריתו של הקדוש ברוך הוא. קראתנו ברית עם השם. לפני שירדנו, הבטחנו לו דברים שזה ברית. כמו שכל יהודי שנולד בבן עושה לבן שלו ברית מילה, קראתנו עם השם עוד בריתות, וזה תפילין, זה שבת, ביני וביניכם, אות היא לעולם. מה זה אות? סימן. שאני בא עכשיו, סגי, אני בא ואומר לך, תקשיב, אנחנו כרגע מתפצלים, אני ואתה. אני לא יודע איפה נהיה. אבל ברגע שאני אכתוב לך, א' ב' 7-2, זה הסימן שתחזור לנקודה שממנה הגענו. מה זה אומר? יש לנו סימן בינינו. יש לנו אות בינינו. אומר הקדוש ברוך הוא, גם ביני וביניכם יש אות. מה זה האות? שבת, תפילין, ברית מילה, אותי, ביני וביניכם, אותי לעולם. אנחנו בבוקר, מהילדים שרים, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם, אותי, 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 אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. מהי? אות. סימן עיקר ליהודי. אתה רוצה שיהיה לך סימן עיקר? תעודת זהות עם השם, שיהיה לך כתוב בלאום יהודי כשר?
שבת. למה אומר הקדוש ברוך הוא בעוד שמו סוד, אתם לא תאמינו מה הסוד, אתם לא תאמינו מה כתוב. זה לראות את זה, לרקוד, להתפעל. אומרת התורה, הרי כל שבת ושבת, זה עוד שאתה מקיים השם, זה ברית שאתה מחדש אותה כל פעם מחדש. כל שבת שאתה שומר, אתה עושה הסכם עם השם מחדש, הסכם נישואים. למה? מה כתוב על השבת? מלך או מלכה? איפה זה כתוב? שבת מלכתה. מה זה מלכתה? שמור וזכור בדיבור אחד, איש מיינו אלא מיוחד, אז השם אחד הוא שמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. מה אנחנו שרים? שבת מלכתה. זאת אומרת, השבת היא נקראת מלכה. מלכתה של מי? היא אשתו של הקדוש ברוך הוא, השבת. הקדוש ברוך הוא נקרא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא והשבת, ומי מזדווג איתם? עם ישראל. זאת אומרת, שאתה שומר שבת, זה כאילו התחתנת, כאילו עכשיו קידשת את הקדוש ברוך הוא להיות ביחד. ואז יש הבטחה שמי ששומר שבת, השבת שומרת עליו. קהל קדוש, איך אני יודע מהתורה שזה נכון? בואו תשמעו. כל השומר שבת כאילו ניסה לקדוש ברוך הוא. ובנישואים שאדם מתחתן, מה יודעים אנחנו שבשעת החופה, מה הוא זוכה? שכל עבירותיו, אז ברבי אליעזר שם מובא, הוא מביא שלא, כתוב כל עבירותיו נמחלין. גמרא ביבמות אומרת שכל עוונותיו מתפוקקין. בסדר, זה לא חילוק. מה הכוונה מתפוקקין? כשאדם מתחתן, שמים לו את כל העבירות בבקבוק, סוגרים עם פקק, אומרים לו, זה העבירות שלך, אבל זהו, זה לא חלק ממך, זה בקבוק ליד. אם אתה תחזור על העבירות שלך, אז אנחנו נפתח את הבקבוק מחדש, ולאט לאט נחזיר לך את העבירות, כי אנחנו רק שמרנו אותם בצד, בתנאי שבאמת אתה לא חוזר עליהם. כמו יום כיפור, אדם עושה עבירות עד כיפור, בכיפור הוא שם את הכל בבקבוק, אחרי כיפור הוא חוזר לאכול, לא כשר. איזה מטומטמים אנשים תמחלו לי. הוא שומר את יום כיפור, בנוסח התפילה של יום כיפור, הוא מבקש סליחה על מה שאכלנו שהיה אסור, ועל מאכלות אסורות, ועל שרצים ורמסים ונבלות וטרפות. והוא מה זה בכיפור בוכה, והוא קונה עליות, והוא ממש הקדוש עם הקדושים, הצדיק הזה. באמת בן פורת יוסף, והוא מה זה כל הכיפור. חתנו לפניך. זה בוכה. מה זה בוכה בוכה? כל הכיפור. כל הכיפור דמעות, והיא כפרה עליה בעזרת נשים. אני חולה על השם, אני אבד את השם, אני חוזר. עם הציפורן 80 סנטים לכל זה. בן פורת יוסף, והדמעות שלה מתחילות מאף, כי השפה כבר באף היום. בן פורת יוסף, זה לא שפה, זה מדרך. ואיזה השתבר שמך לעד. והיא קוראת, על חטא שחטאנו באבון זה, ועל חטא שחטאנו, ועל חטא שחטאנו, חטאנו לפניך, החטא שזה, והיא מתפללת, והיא לא ישנה בכיפור, והיא, איזה עוצמות. ואז שעת הנעילה, יו, נגמר כיפור, יו, בשעת הנעילה, לא ראה לי לה, אל צילנו, מכילה, ואתה רואה את הצדיק הזה, שעת הנעילה, אבא, אבא, הוא שואל את הרב, הרב, זה איך אני הייתי בכיפור, מה אתה אומר, כאילו הרב, זה הקדוש ברוך הוא, הוא נותן לציון, היית פיקס, וזהו, והכל נמחה לי, כן, והכל נגמר לי, כן, וזהו, לכו תאכלו, לכו תאכלו, ופתאום אתה רואה אותו, מרים טלפון לחבר, שומע, אתה בא לשוארמה מוחמד, שוארמה עדנן, מחמוד בשרים, יתמבל, אתה לפני שנייה ביקשת סליחה, לפני רגע אמרת על מאכלות אסורים ועל טרפות ונבלות, אתה הולך למנגל לאכול סטייק שירו לו בעין, אתה משוגע.
יש את המתחזקים האלה, מה אומרים לך? לא, לא, זה כשר של המוסלמים, זה חלל. בהשגחת הרב מוחמד. יש הרב מחמוד ויש הרב מחמוד. יא, זה משוגע. מי משוגע? אתה משוגע. התפללת, על מי התפללת? אז מה אומרת הגמרא? הגמרא ביבמות אומרת לה לצדיקה שיש שנאמר שהשבת מחפרת, שהחופה מחפרת על כל העוונות, זה ברבי אליעזר, רבי אליעזר, ופה אומר הגמרא ביבמות אומרת, מתפוקקין. מתי בחופה? טוב, אז מה עכשיו קשור חופה לשבת? בטח שקשור. בטח שקשור. אני אשאל אתכם שאלה. מעמד החופה איך נקרא? מעמד הקידושין, איך נקרא? אירוסין. בסדר? מה אומר הבעל האישה? הרי את, למי שעדיין לא שמע את המשפט הזה, אמן השנה. ואם את בת 16, תמתיני עוד שנתיים כפרה עלייך. לא, בלי בעיות, יש גיל לכל תרגיל, בן פורת יוסף. לא, ראיתי פה איזה ילדה בת 14, אז תאמן, לא, כפרה, אמן. אמן, אמן, אבל תגיע עוד 4 שנים, חיים שלי. לא, את עדיין ילדה, יש לך עדיין את הגיל שלך, השתבח שמולד, להיות בטיקטוק כל היום. אבל רבותיי יקרים, אנחנו אומרים בחופה, הרי את מקודשת לי. אחרי זה, אחרי שאומרים, אנחנו יש לנו את החופה, ואחרי זה יש לנו מה? את הייחוד, נכון? ביחד. כן, ככה אומרת הגמרא, כולם יודעים למה נכנסה קלה לחופתה. כולם מבינים שאחרי החופה, כולם יודעים אחרי המסיבה והריקודים לאן היא הולכת. עכשיו תקשיבו לי, מה הסדר בחופה? מה הסדר? מי יודע להגיד לי מה הסדר? אני אגיד לכם מה הסדר. הוא בדיוק הסדר של כניסת שבת ושבת. בדיוק הסדר של גבר מקדש אישה. שימו לב. בערב שבת, מה אנחנו עושים? ערב שבת, מה אנחנו עושים? מכניסים את השבת. מכניסים את הקלה, נכון? אחרי זה שמכניסים את הקלה, יש זיקוקים, נכון? נכון? הנרות, נכון? זה צדיק אתה, אתה מדליק נרות כפרה עליך. הלאה, הלאה, תקשיב חיים שלי. נכנסים לחופה, עולים, נכון? עולים לחופה כמו החזן שעולה עכשיו, נכון? ואז איזה זמן יש? איזה זמן, איזה זמן? מה? הברכות צדיק שלי, נכון? הברכות, ואז מגיע מה? הקידושין, נכון? מה זה הקידושין? הקידושין. קידוש, נכון? ואז מגיע כל הסדר, וכו' וכו' וכו'. ואז מגיע הריקודים, ואז מגיע ומגיע ומגיע, ואז מגיע הלילה והבוקר, וכך עובר שבת, כך עובר החתונה, נכון? עכשיו תקשיבו לי. פתחו סידור, ותראו שכתוב בערבית של שבת, קחו את הסידור, מנחה ערבית שחרית, כל התפילות 18 זהות. אין הבדל בנוסח התפילה בימי חול. אמת? איפה יש הבדל? בשבת. שבת מובדלת מימי חול בתפילה, וגם מובדל התפילה של שבת, שחרית, מנחה וערבית, יש הבדל. מה ההבדל? בערבית אנחנו קוראים, אתה קידשת, מה קוראים? נו, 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 נו. מה כתוב? אתה קידשת, נכון? בשחרית בבוקר מה קוראים? ישמח משה במתנת חלקו. במנחה של שבת מה קוראים? אתה אחד ושמך אחד. שמתם לב איך התפילה בנוסח שבת? שימו לב. מה אמרנו ערבית? אתה קידשת.
מה עושה חתן לכלה בערב? הרי את מקודשת לי. בבוקר מה כתוב? ישמח משה. אחרי שהוא היה איתה בלילה, והם חזרו מהחתונה, והשתבח שמחה לעד, אז הוא קם בבוקר רגוע ושמח, או שהוא עצוב? שמח. מה כתוב? ישמח משה. אחרי שהוא קם בבוקר שמח, לקראת מנחה הוא כבר מוציא את אשתו לאור, כבר שם אחרי קידושין ואחרי כבר ייחוד. אז מה כתוב? זוג עד שהם לא התחתנו, ועד שהם לא קיימו את המצווה, ועד ש, ועד ש, ועד ש, ועד ש, הם עדיין לא על פי ההלכה נישואים. זאת אומרת, יש ארבעה תנאים, אחרי שהם גם היו שני עדים כשרים, והיה קניין טבעת, והייתה כתובה, והיה קידושים, ואחרי שגם הייתה ביה, במנחה מה כתוב? השם אחד ושמו, וזוג שהם שניים, אחרי שקימו את כל ההלכות, מה הם הפכו להיות שניים שהם? אחד. עכשיו, כמה מלאכים אמרנו שמלווים את האדם בשבת? כמה עדים צריך בכתובה? ראית? כל השבת זה מהלך של קידושים. מי ששומר שבת, מתקדש עם הקדוש ברוך הוא, וודאי לך שאם המלך, אתה הופך להיות המלכה, והוא המלך, אז מלך שעשו ממנו מלך, ושמרו על כבודו כמלך, המלך הזה ישמור עליך כל השבוע. רוב הצרות של עם ישראל, כל האסונות של עם ישראל קרו ביום שבת. רוב הצרות של עם ישראל זה בשבת קודש. שבת קודש. למה אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמחלל שבת כאילו בועל ארוסתו בפניו? לאף אחד פה אין אומץ. קריות אהובים שלי, מהפינה הזאת עד הפינה הזאת, וגם אתם נשים, לאף אחד פה אין אומץ. לאף אחד פה. אף אחד פה לא גבר ולא מלוכלך. לקחת אישה, אישה שהרגע התחתנה, או לפני החתונה, לקחת אותה רגע לפני, ולהגיד לה ולבעלה, בואי. נכנס איתם לחדר, ועושה את המעשה עם האישה מול הבעל, שלפני שנייה מתחתן איתה, או שנייה לפני החתונה שלה, ואומר לו, עכשיו קח אותה בחזרה. אומרת הגמרא, כל מי שמחלל שבת, בועל ארוסתו בפניו. אתה עכשיו לקחת את הארוסה הכי יקרה להשם, ואתה חיללת אותה. לכן, כמה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת, אהובים שלי, מה זה ערך של שבת. כמה זו מכה למי שמחלל אותה, כמה זה עונש גדול למי שלא שומר אותה, אבל זה לא איום, זה לא הפחדה, זה עונש לנו. זה מכה לנו, שהיום הכי יפה בעולם, היום הכי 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 מתוק בעולם, היום הכי מקודש בעולם, חיללנו אותו. היום הכי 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 מתוק בעולם, חיללנו אותו. אין, היום הזה אתם לא יודעים, אני צועק את זה, היו אצלי גויים רוסים בשיעור, הייתי במוסקבה, גויים רוסים היו אצלי. אומר לי, אני אני רוצה לשמור את השבת, ואמרו לי כמה רבי, אמרו לי שאם אני אשמור שבת, אני אמות בסוף השבת. אמרת, תראה, אם תשמור על מלא, אבל אם איזה פעם אחת תהיה לך פלטה, הדלקת נור, הדלקת נר, אני יודע מה הדלקת, אל תדאג, לא תמות. שתבינו רק, שתבינו מה המעלה הזאת. יש פה בקריות, אני לא רוצה להגיד את השם, לא רוצה להגיד את השם שלו. וזה לשבח שלו, זה לשבח. יש פה בקריות, ברחובות המרכזיים היה קיוסקים פתוחים בשבת, לא אגיד את שמו, אתם יודעים למה מדבר. והוא שומע את השיעורים של ידו, כובדות שלו ובני דודים שלו.
והוא ידע שהשבת זה אסון, אסון הזה. נכון, אתה מרוויח יותר, אבל בסוף אתה תפסיד מזה. והוא עזר אומץ וסגר את כל הקיוסקים שלו, במקומות המרכזיים, בקריות, סגר אותם, 3-4 חנויות בשבת. עבר שנה, עברו שנתיים, 3, היום זה כבר כמה שנים עברו, והוא אומר לי, רבנו, מה שאני בטוטל הרווחתי בשנה עם שבת, היום מה אני מרוויח בלי שבת, בטוטל פי 1.5. אתם יודעים על מי נדבר. בחור קפקזי מתוק, היה לו קיוסקים פתוחים בשבת, אלון. סגר אותם. רפטינג נער הירדן, סגיב, נער רפטינג נער הירדן. עשו לו לינץ' כל הערוצים של החיזבאללה, של סינואר, נו, הערוצים של חמאס, נו, 12, 13, 11, אלה, נו, איך הוא לא משנה. עשו לינץ' לרפטינג נער הירדן, למשפחת גיגי, שלושת האחים. מה, לחצו אתכם רבנים, לחצו אתכם הדת. הם היו בכל השיעורים שלי. אנשים, ערן, אורי, איזה אנשים טובי לב. סגרו בשבת, אמרו להם, אתם, כל העבודה שלכם זה שבת. כל העבודה זה שבת. אמרתי לו, אורי, אל תדאג. ערן, אל תדאג. ערן, דע לך, מה שעשית יבוא לך ברכה. אתה תראה חרדים יבואו לפה, דתיים יבואו לפה. אתה תראה אנשים בגלל שאתה תראה. עברו 5 שנים אז, 6 שנים עברו, 5 שנים. מה הם הרוויחו עם שבת כל השנה מחזור שנתי? היום, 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 בלי שבת, הם מרוויחים כמעט פי 2. מי שאומר לך שבשבת מרוויחים 200%, הוא לא מספר לך שבמהלך השבוע מפסידים 800%. תזכרו את זה. שבת וינפש. כל טלפון צריך מתן, אחרת הוא יפסיק לעבוד. המתן הכי טוב בעולם חיים שלי, זה שבת. איזה כיף זה. איך אנשים מפספסים את זה? סוף סוף אפשר לא לצאת. סוף סוף אפשר לא לנסוע. סוף סוף אפשר לשבת בשקט בלי המחלה הארורה שנקראת טלפון. סוף סוף אפשר לא לענות. סוף סוף אפשר לא להיות מחובר, אלא מחובר למי שאמר והיה עולם. איזה כיף זה. איזה כיף זה. אני פה שואל שאלה אמיתית, לא את אנשים, כי אתם אסור לכם. אני שואל פה שאלה אמיתית, אהובים שלי, הקריות, אני אוהב אתכם. תענו לי בכנות, אני אקבל כל תשובה באהבה, אני יודע לקבל באהבה. יש פה אחד שמניח תפילין וסובל, תענו לי, באמת. יש פה אחד שמניח תפילין ואומר, וואי, קשה לי. בסדר, קשה לי, אני מבין. וואי, לא, לא, לא עושה לי טוב. אין דבר כזה בעולם. יש מלחמות, גילור כפר עליך. יש מלחמות, קשה, אני יודע, אני יודע. היו לי זמנים, הייתי מניח, היה לי קשה לי, אתה לא מאמין. רב, כן, היו לי זמנים, כן, אתה רב עם עצמך, מודה. מודה, יצא הרע אומר, זה המצווה הכי, הכי, עומק עומקים זה התפילין. אתה, מי שלמד קצת קבלה, יודע למה יש את הרצועות, ולמה הן רובעות, ולמה הן שחורות, ולא לבנות. זה לא שיעור עכשיו על סודות של התפילין. אבל אני קצת תרמוז לכם שלא סתם הן מרובעות והן שחורות והן פרשיות. זה דברים עמוקים מאוד. אבל תראה לי פה יהודי אחד שמניח תפילין ואומר לך, אין לי הרגשה טובה אחרי שהנחתי. אין דברים כאלה. אני אומר לך, תראו, אני מסתובב הרבה בין החיילים כפרה עליהם. אני אוהב את החיילים שלנו מאוד מאוד. אני חייב לספר לכם משהו אישי. אישי, אישי שלי ככה. לא סיפרתי את זה מול המצלמות, אבל בא לי ככה לשתף אתכם. אני לא יודע אם אתם יודעים, הרבה כוחות יצאו מעזה, הרבה, הרבה, הרבה. בימים האחרונים הוציאו, בוא נגיד, 90%, 80% מהכוחות הוציאו מעזה. חצי מהם נחים בינתיים, וחצי מי שהוציאו עברו לצפון. בסדר? אני נמצא הרבה בצפון לאחרונה, ואני רוצה להגיד לכם, אני פוגש חיילים בצפון שעד 7/10 לא ידעו מי זה אבא שבשמיים. לא הכירו את הקדוש ברוך הוא. לא היה להם מושג מי זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לא היה להם מושג. אני מביא להם תפילין, תפילין מהודרות, מתנה, אני לוקח... ככה, מביאים לי הרבה אנשים, עוזרים לי.
אבל לפני שבוע וחצי, הייתי באיזה מוצב, לא יכול להגיד איפה, ממש על הגבול. לא, אסור להכניס טלפונים, אמרו לי, סומכים עליך רבנו, אבל שלא יהיה. גם אין שיבושים שלה. נכנסתי. היו לי סק אחד של ציציות גדול, עם 150 ציצית, 50 לבן, 50 ירוק, דרייפיט ו-50 בצבע מדהים חקי, אבל גופייה. בצד אחד היה לי 5 זוגות תפילין בסקית. אני הגעתי אליהם. נתתי להם דרשה של 25 דקות, לא יותר, היה לי חצי שעה. חילקתי את זה, 5 דקות כיבוד הורים, 5 דקות אמונה, 5 דקות ירדתי על החמאסניקים שם, ואמרו לי, בלי פוליטיקה, כאילו אסור לדבר פה זה וזה, חיבדתי כמובן, לא אמרתי להם מי אני חושב שהוא שפן, ומי שפניהו, ומי חרטטאו, לא אמרתי להם את כל השפנים שאני חושב את השמות של השפנים, וזה לא משנה, לא דיברתי על שפנים ולא הגזרים. סיימתי את 5 דקות האחרונות שלי עם משהו שמחה, חידושים על שמחה, חילקתי את זה, על השעון הסתכלתי 26 דקות, היה לי 4 דקות אחרונות, תקשיבו. חידוש אחד על תפילין הבאתי להם, נגמר לי חצי שעה, אני חייב ללכת, גם ביקשו, נתנו לי חצי שעה פה, אני יוצא, אני גם צריך לנסוע. אמרתי, אם יש פה מישהו שאוהב אותי ואת הדרשה הזאת אהב אותה, ואוהב את הקדוש ברוך הוא ואוהב את החיילים פה, והוא לא מניח תפילין ואין לו תפילין משלו, יש לי פה לא זוג אחד, 5 זוגות. קם לי בחור, אני לא צוחק איתכם. השם יעיד עליי, לבריאות, לבריאות. נהמד בחור, תקשיבי לי, תקשיבי אמא, בן 51, זה, הם מחולקים, מילואים, וזה לא משנה. אמר לי, תראה, אני לא אנטי תורה, אני חייב לומר לך את זה בחנות. קלעתי אותו, זהו, זה עכשיו. עכשיו אני הייתי בטוח, זהו, נפל עליי עכשיו פלוני אלמוני, מלפיד. עכשיו נפל עליי איזה יאיר אחד. אני לא אמר לי טוב, מה עשיתי? התחלתי לחזור אחורה, אמרתי, גילה, לא, אמרתי משהו לא נכון, אמרתי משהו לא במקום, כפרה עליך, אני... וואי, וואי, אמרתי דברים טובים, מתוקים, לא אמרתי כלום, אני ילד טוב, לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום. טוב, אמרתי, זה הולך לעכשיו, אני יודע שהם מרימים לי, הולכים להפיל אותי. הוא אומר לי, אני לא, אני רוצה לומר שאני לא, אומר לך בכנות, אני לא אנטי דת. אמרתי לו, תודה מותק. אני גם בעל כורחי נמצא כאן, זו האמת. אמרתי, מה זאת אומרת, כאילו, כפו אותך לבוא? לא, החברי שיושב משמאלי, איך שאומר שמאלי, בכלל התחרפנתי, משמאלני, משמאלי, אומר, הכריח אותי להגיע לכאן הלום. שפה של, הוא כנראה במילואים איזה פרופסור לנהל חרטה ברטה, לא משנה, הוא חמוד, אם הוא רואה את זה שלא ייפגע כפרה עליו, אז יום היה טוב. טוב, ואז אמרתי לו, אוקיי, והם כולם כזה, רואים אותי ככה שאני, והוא אומר, אני לא כופר, אני אמרתי לך, אני לא אנטי דת, אבל אני גם לא כזה בעד הדת, אוקיי? ואני כזה בלי ברירה, אוקיי אחי. תגיד לו. אני רוצה להגיד לך שאני פעם ראשונה שומע מישהו מדבר דברי תורה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה, אתה לא הולך לשיעורי תורה? לא, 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 זה לא מדבר אליי. אני גם לא אומר לך שאתה הולך לדבר אליי אחרי מה שאמרת כאן, כן? ואני כזה, ברור, ברור אחי, כאילו, ברור. אבל אני חייב לומר לך בכנות. הוא כזה כנה היה, כל 5 דקות הזכיר לי שהוא כנה כפרה עליו. שפעם אחד מהודי, הייתי בבית הכנסת, זה ברוך השם, וזה היה בבר מצווה של הבן שלי בקיבוץ. והקיבוץ הזה מכיל בית כנסת, כן, כן, אל תתפעל, אמרתי, אני לא מתפעל, אני פחדתי להגיב. הייתי כזה חמוד, כזה, רק תסיים, תגיד מה אתה רוצה, שלא תקרא אותי פה. הוא אומר, וגם זה היה בגלל שאשתי קצת יותר בענייני מסורת. ברוך השם, אמרתי לו, ברוך השם, כן, כן, כן. טוב. ואני רוצה לומר לך, שאכן כן התרגשתי באותו יום. אך ההתרגשות עברה לי ככה. אמרתי לו, ברוך השם, ברוך השם. אומר לו, ודע לך, אתה החזרת אותי ממש שנים אחורה. אמרתי לו, לאיזה שנים? הוא אומר, כשחגגתי לבן שלי בר מצווה, הייתי בן 39.
ואני כבר 12 שנה לא הייתי בבית כנסת, ולא שמעתי גם דברי תורה. אפילו שאבי נפטר, לא הסכמתי שיהיו פה רבנים. ישבנו שבעה, אבל לא היו פה רבנים. אבל זה שפה לשמאלי, הביא אותי לכאן. ואני אומר לך, אני לא מצטער שבאתי. ויותר מזה, אם אני לא אמור להתחייב לתפילין, אני אשמח לקבל זוג, אבל אני לא מתחייב להניח. אני מבטיח דבר אחד, שאני מאוד אשתדל, כי כולם פה מניחים חוץ ממני. אתם יודעים, אני כל כך אמרתי תודה רבה להשם שהגעתי, תודה רבה להשם שהוא זיכה אותי, תודה רבה להשם שהוא ככה חיבד והוא אהב את הדברי תורה, שהוצאתי תפילין, הלכתי אליו לבפנים, כאילו זה היה כזה, הם ישבו ככה, הלכתי ככה לבפנים, הלכתי אליו, חיבקתי, אמרתי לו, כך זה מתנה לא ממני, מתנה מהתורמים של הארגון שלנו, מתנה כך, אתה לא חייב כלום. אבל אם פעם אחד הנחת בהם תפילין, דע לך, אני לא הולך, לא הולך שגיע אותך. אני הולך להגיד לך שיש מחלוקת בגמרא, על אם חובה להניח כל יום, פעם אחת בחיים, פעם ב, לא משנה, ודאי שכל יום צריך להניח תפילין, כל יום. אבל עצם זה שעכשיו הנחת את התפילין אפילו פעם אחת, אתה לא יודע איזה נחת רוח אתה עושה לקדוש ברוך הוא, איזה נחת רוח אתה עושה להורים שלך שהם לא בעולם הזה, אבא שלך שנפטר, איזה נחת יהיה לך אחרי שאתה מניח תפילין. אז הוא אמר לי, לפני שבוע שכולם הניחו כאן, אז זה שהביא אותי אמר לי, תניח, מה אכפת לך? ואני חייב להגיד לך שאותה הרגשה שתיארת אחרי הנחת תפילין, זו אותה הרגשה שהייתה לי. לא סיפרתי לאף אחד כאן. אבל עכשיו אני אומר לך, אם יש את ההרגשה הזו תמיד, אני אהיה כך, אני אניח. ודרך אגב, תודה רבה, היה מאוד מעניין. אמרתי לו, תודה לך, צדיק. אני לא צדיק, אני לא להתבלבל, אני לא, אני לא, לא, לא. אתה יודע, במושגים שלי, כפרה לך, תודה. אתה יודע, אני מסתכל על זה, אני אומר, גילורוש, הדבר הכי מתוק בעולם, הדבר הכי יקר לעם ישראל בעולם, זה התפילין האלה. אם אתה זוכה היום אחרי השיעור הזה, לא הנחת, אתה זוכה להתחיל להניח תפילין. אם אתה היום אחרי השיעור הזה, משאיר על עצמך עוד 5 דקות התפילין. אם אתה זוכה אחרי שסיימת להתפלל, ואתה בא להוריד תפילין, קח תהילים, קח איזה ספר מוסר. עם התפילין, שב תלמד, אתה לא מאמין. התורה שתיכנס לך למוח, ללב, היא תהיה פי 100 מי שלמדת בלי תפילין. תזכרו מה אמרתי לכם. למה? תפילין של ראש יושבים על מה? על המוח, על השכל. תפילין של יד יושבים כנגד מה? כנגד הלב. תפילין, מה הראשו של המילה תפילין? תפילה. מלשון תפילות. כמה תפילות אנחנו צריכים בעולם הזה, אתם יודעים? כמה אדם צריך להגיד תודה ולהתפלל על הבריאות? שיהיה לו שמחה, שתהיה בו אמונה, שכל מה שאני עובר יעבור לי בקלות, שכל האיסורים שיהיו לי, שאני אעבור אותם בקלילות, שכל הניסיונות שהשם מעביר אותי יעבור לי בשמחה גדולה. אתה יודע מה זה לבקש את זה מהשם, שאתה עם תפילין על הראש, על היד? לכן בשבת לא מניחים תפילין, כי השבת עצמה היא דרגה גבוהה מעל כל הדרגות. לכן בשבת אין חיוב להניח תפילין. כי השבת עצמה היא מעל הכל. לכן בימים טובים, חגים, שבתות לא מניחים. כי עצם הקדושה של השבת והחג שאתה שומר, זה כמו השמירה של התפילין עליך כל היום. לכן קהל קדוש אהוב שלי, אתם, אנחנו לא סיימנו. אנחנו ככה יושבים פה ביחד, 40 דקות, שעברו לי כמו חצי דקה, אז לאחרונה השיעורים שלי עוברים לי שעה כמו 10 שניות. אני כל כך נהנה שאני רואה את הקהל, שהוא כזה קשוב, שהוא כזה חד, שהוא כזה מבין את המטרה של השיעור בבירור, שאני לא מבקש מכם הרבה אחרי השיעור הזה. קחו אחרי השיעור הזה, שהשבת תהיה לכם קודש קודשים. כי ישמרה שבת, אל ישמרני.
אתם רוצים שמירה? תתחילו לשמור את השבת. אתם רוצים שמירה בימים רגילים? תניחו תפילין. אתם רוצים שמירה על הבריאות הגוף? תתחילו לאכול כשר. לא סתם אני אומר לכם. תראו את הרמב״ם הקדוש. רופא הרופאים היה רופא של מלאכים גויים. הרמב״ם אומר, מי שמכניס מזון אסור לגוף, בסוף המזון שלו יהיה תרופות. אבל מי שמכניס מזון כשר ובריא לגוף, המזון שלו זה התרופה שלו לכל החיים. שוב, אני חוזר מה אומר הרמב״ם. אם אכלת אוכל כשר, אכלת אוכל בריא, אכלת אוכל שהוא מותר, אז הכנסת תרופה לגוף שלך. אבל אם אכלת אוכל לא כשר, לא בריא, הגוף שלך מחר, האוכל שלו יהיה התרופות שתאכל. מאיפה נוצר הדם? מי יודע? מאיפה נוצר דם? מהמאכל. איך ילד גודל? אוכל, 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 גודל. זאת אומרת, כל האיברים, כל הגידים, כל הנימים, כל הברידים, כל העצמות, הכל, כל הגוף, גודל ממה? ממאכל. כבש, איך גודל להיות טעים? הוא אוכל. אם הוא יאכל דברים לא טובים, הוא לא יהיה טעים. אם הוא יאכל עלים ירוקים, אם הוא יאכל דברים, השתבח שמו לעד, מה יהיה? הוא יהיה טעים. תראו את הפרות בארגנטינה, בהולנד. יש פרות שאוכלות בערים, ואיפה שיש בערות מים, ודברים ירוקים, שרגל אדם לא דורכת שם. הם אוכלים כל מיני דברים של טירסים וכאלה. תראה את הסטייק שיוצא מהם, איזה סטייק טעים, בן פורת יוסף. איזה שמות, טומו הוק. שמות של סקאדים. למה? הבהמה גודלת ממאכל ונהיית טובה יותר ובריאה יותר וטעימה יותר מהמאכל שמתאים לה. בוא תאכיל את הבהמה מאכל שלא מתאים לה, תראה איך היא מתנוונת, איך היא נגמרת. ככה אומר הרמב״ם, יהודי שאוכל מאכל שאינו מתאים לו, גופו מתנוון ומתקלקל עד שהמאכל שלו הופך להיות לצורך תרופות. אבל יהודי שאוכל מאכל בריא וכשר, המאכל שלו הוא התרופה שלו. לכן, קהל אהוב שלי, אני לא מבקש מכם הרבה. הנקודות שהיה חשוב לגעת בהם היום, זה קצת שבת, קצת תפילין, וקצת כשרות, כשרות המאכל. קצת כשרות המאכל. אתם יודעים כמה רבי נחמן היה רעב לאוכל? ליקוטי מוהר"ן נכתב בדמעות ורעב. אבל אמר רבי נחמן, אני מוכן להכניס לגוף שלי רק מה שבריא לי. לכן נקרא רבי נחמן מברס. מה זה ברס? אותיות בשר לב. אומר, אני לא אתן שהלב שלי יתקלקל מאוכל שאני אוכל. כשאדם אוכל אוכל שאסור, נהיה לו טמטום בלב. נאטם לו הלב. אתם יודעים כמה פעמים בקיור שלכם בבית יש סתימה? אתה פותח, מה אתה רואה? מגבונים, שערות, כל מה שסותם. אתם יודעים שרבותינו אומרים, גם יהודי, יש לו פה מהפה, כמו הפתח של הקיור, עד למטה. הבטן זה במטאפורה, זה הביוב. אם אתה אוכל לא כשר, אתה סותם לעצמך הכל. אם אתה אוכל כשר, זה עובר לך בריא וטוב. אתה לא תהיה סתום. לכן, אהובים שלי, יש להקדיש לזה ערך עליון. למי שקשה להניח תפילין כפרה עליכם, קום בבוקר, תניחו תפילין. תעשו לעצמכם תנאי, אני לא נוגע במאכל ושתייה עד שאני לא מניח תפילין. ואם אני לא הנחתי, אני לא אוכל, לא שותה. זה התנאי. זה התנאי. אני לא נוגע באוכל ושתייה, אני רעב, קודם כל תפילין. טוב, אתה לא, אין לך 10 דקות, 5 דקות. אתה לא יכול, לפחות תניח, קריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעדיך, והיו הדברים על השם הולכים, הוא קשרתם, להיות רואה את עולתו. 5 דקות, לפחות תניח תפילין. טוב, קשה לך תפילת שחרית של בוקר מתפילין. רבותיי, אני אומר, אני מזהיר את כולכם. את האמא פה, את הילדים פה, את המזמינים, את האורחים, את המשפחה,
את הקהל, אני מזהיר אתכם, בחיים שלכם, אל תדרכו על אנשים שלא מקיימים תורה ומצוות, אל תדרכו עליהם. תקשיבו, אני אומר לכם, אף פעם אל תעשו כפייה בכפייה למישהו לעשות משהו, תזכרו את זה. מי שמחנך ילדים, מי שרוצה להכניס בכפייה תורה, בסוף יקבל ההפך מנה, הוא יקבל כפירה. תראו אותיות כפייה, תראו את האותיות רע. שימו את הרע פה בכפי, יוצא לך הרש כפירה. כפייה זה רע, זה יביא כפירה. בחיים שלכם אל תקפו תורה לאף אחד. רוצים להעביר תורה, תעבירו במתיקות. תראו סרטון. תכניסו את זה באהבה. אחרי שהכנסתם, וואלה, שישמעו את כל הפצצות בעולם. אומר הקודש קודשים, המתוק מדבש, רבי דניאל פריש אומר, אם אדם בא לשיעור שלך ולא שינה משהו בעצמו, מחר ידונו אותו על זה שניתנה לו ההזדמנות לשנות ולא שינה. ידונו אותו על זה. שנאמר, הוכח תוכיח לעמיתיך ולא תישא עליהם, הוכח תוכיח לחברך, תוכיח לעמיתים שלך, שלא תישא עליהם חטא. אבל אתה מכניס את זה פעם ראשונה, תכניס את זה בעדינות. תכניס את התורה לאט, בשקט, ביפה. תורה זה דבר יפה, לא בכפייה. תורה זה דבר הכי מתוק, אל תהפוך אותו למר. אין יותר יפה וטובה מהתורה. אני רואה ילדים שהם מקיימים את התורה באמת. לא הצגה, לא נראים. תראו איזה כבוד יש להם. כמה פחות אסונות יש מהם, וכמה פחות עבירות, וכמה פחות שטויות הם עושים. אני רואה ילדות שמקיימות תורה באמת, שבאמת אוהבות את השם, הולכות עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. כמה פחות צרות הן עושות. כמה פחות הן מסוכנות ומסכנות. כי הן הולכות עם הקדוש ברוך הוא. לכן קהל קדוש, קהל קדוש, אני מבקש ממכם, בכל לשון של בקשה, קחו את השיעור הזה, קחו את היום הכי מקודש, קחו את הקוביות הכי מקודשות, וקחו את מה שאנחנו כל יום, 3 פעמים ביום אוכלים, אוכל. תבדקו שהוא כשר. תבדקו שהוא כשר. יש אנשים, אני אומר לכם, רחוקים מאוד, רחוקים מאוד, מאוד רחוקים. שאתה אומר, זה כופר. אתה לא מאמין. הוא לא מוכן לאכול אוכל שהוא לא כשר. יום אחד התקלתי עם אחד כזה, אמרתי לו, תגידי, למה? אמר לי, אין קשר לדת. יש קשר לבריאות. באוכל כשר, יש בריאות. אמרתי, תן לי דוגמה. אמר לי, תראה, כל השקצים והרמסים, תולעים, ג'וקים, חרקים, בכל מה שקשור לסלטים, תמיד יש כשרות, נכון? אם יש כשרות ויש בדיקה, אז אין אותם, נכון? כן. אומר לי, מה, לא עדיף כשרות? מה, אני צריך לאכול תולעים? מה, אני תאילנדי? אתה מדבר איתם, היגיון. ואיך טוב, והבשר, למה אתה אוכל בשר כשר? אומר לך, בתור אחד שאכל בשר לא כשר, אני רוצה להגיד לך שההרגשה לא אותה הרגשה, הטעם לא אותו טעם, והתופעות לוואי לא אותם תופעות לוואי. אני מדבר עם אנשים. אומר לי, אני אוהב לשתות, אני שותה פעם בשבוע, 50 ו-60. אני יוצא 50 חברים, 60 עם החברה. וגם האלכוהול, אם הוא לא כשר, אני לא שותה. לא יודע מה שמו לי שם. אבל איפה שיש מדבקה כשרות, אני יודע שבדקו מה אני הולך לשתות. חילוני גמור. אנחנו על אחד כמה וכמה אהובים שלי, שיש לנו אהבה להשם, שיש לנו זיקה לדת, שיש לנו את הקדוש ברוך הוא בלב שלנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך. לא תבדוק מה אתה אוכל. לא תעשה ברור מה אתה אוכל. אתה מאכיל את הבן שלך אוכל לא כשר, אתה מאכיל אותו בשטויות. אנשים בשואה מתו ולא אכלו אוכל לא כשר. כתוב, 3 יריג בא לעבור. שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. אוכל כשר בשעה כזאת, מותר לאכול, לא לאכול כשר. שישרפו אותי, לא נוגע בלא כשר. לא נוגע בלא כשר.
כמה צריך להקפיד בזה אהובים שלי, קריות. אחרי השיעור הזה אני לא מבקש הרבה. לא ביקשתי עכשיו תהיה איזה צדיק חסיד, לא, לא. אתה הולך לאכול באיזה מקום, אתה קונה אוכל, תבדוק כשר. נכנסת למקום שמוכר בשבת, אל תעשה את זה. תחנה דלק, אין לך ברירה, אני מבין, אין לך ברירה. אם יש לך ברירה, חכה למקום שסגור בשבת. תפרנס את מי שרק סוגר בשבת. תן כוח לאלה שסוגרים בשבת. ככה, בזכותך כולם יסגרו את החנות שלהם בשבת. אבל כשאתה מפרנס אחד שפתוח בשבת, מה אתה אומר לו? תשאר פתוח, תשאר, תשאר פתוח. תשאר אח שלי, תשאר פתוח. לכן, אהובים שלי, אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה. אני מבקש מכם בבקשה, בבקשה, בבקשה מכם. תבדקו מה אתם אוכלים, איפה אתם אוכלים, מה אתם מכניסים לפה שלכם, מה אתם מכניסים לגוף שלכם. תבדקו את זה. תבדקו את זה, אהובים שלי. אנחנו עם יהודי, אנחנו גוף יהודי. אנחנו גוף אחר מהגויים. ושכנתי, אמת, אמת, תעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הכוונה, תעשו לי אתכם מקדש ואני אשכון בכם. אין הקדוש ברוך הוא, אומר שם, אומר המדרש על זה. אין הקדוש ברוך הוא יכול לשכון בתוך גוף שהכניס לגופו מאכלים שאסורים על פי התורה. אין, לא יכול להיכנס להיות איתך ביחד, אני לא יכול, אני רוצה. אבל תכנסת את מה שאני אסרתי. זה כמו שעכשיו, אשתך רוצה להיכנס אליך הביתה, ובבית יש מישהו שמאוד מסוכן לה. היא לא יכולה להיכנס לך, תוציא אותו מהבית, הוא מסוכן לי. תוציא אותו מהבית, אני אכנס. אומר השם, כנסת לגוף שלך סכנת חיים, איך אני יכול להיכנס לגוף הזה שאכל את זה? לכן אומרת התורה, אז איך עושים תשובה על מאכלות אסורים? פשוט, מפסיקים לאכול אותם, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שימחל לנו על שאכלנו מאכלות אסורים. תשובה. וידוי, חרטה, עזיבת החטא, קבלה לעתיד. לכן, שלושה דברים שקצת נגעתי, ככה 20 דקות, ועוד 20 דקות, נגעתי בהם נקודות. שבת, כשרות, תפילין. תפילין. מבין שקשה לך החיים שלי? לאף אחד לא קל. קשה ללכת לשחרית, אני מבין, לא שופט אותך, ההפך, אני אומר לך, מבין אותך חיים שלי. אבל כפרה עליך, איזה כיף זה לקום בבוקר, ברכות השחר פחות. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי וחמלה רבה אמונתך. אתה קם בבוקר, שלא עשני דונלד טראמפ, שלא עשני ביידן הפדופיל, שלא השתבח שמו לעד, שהשתבח שמו לעד, שלא עשני אישה. איזה כיף זה, אתה יודע מה זה לא להיות אישה? סקנות, עוברות לידה, אם אני עלי ציר אחד הייתי מת. אני ראיתי את אשתי ציר אחד, שתיים, לא מרגישה. אני מכה בציפורן, אני בא לי למות. ככה זה גברים, יש לו חום 37.2, הוא מת. אישה יש לו חום 41.5, לפני מיטה היא עושה אוכל לשבת. חלשים אנחנו. גבר קצת מצונן, זה אני גמור, קום רגע, לא יכול, לא יכול לזוז. אישה לא מצוננת, יש לה נזילות שבאינסטלציה אין כאלה נזילות מאף. היא מכינה לשבת, היא משתבח שמולד, שמה את זה, הסתימה עושה עם הזה, שלא ינזה לתוך החבים, זה משתבח שמולד. איזה כוחות יש להם, מה גמר לך, אישה יש לה כוח? טוב. גבר? לא כוח סבל, גרם ממה שיש לאישה. אם היה עושה אותנו כמו אנשים, מה קרה לך עם ציר? זה לידה, שמה לידה? לא היה, אנחנו היינו נפטרים בלידה 100%. מה קרה לך? על שאינן זהירות, לא צריך זהירות, נכנסים לחדר לידה. שמה ישראל קדיש, אין לי מה זה פה, מה קרה סיימת את זה ברכות התורה. ברוך אתה השם אלוקינו כל אשר גישנו וציוונו על דברי תורה. וערב נא אדוני אלוהינו אלוהינו. ופי עוד מוכב ישראל אנחנו צאצאנו וצאצאנו. כולם תשבר עוד עוד רשמה. ברוך אתה השם אלוקינו כל עולם. באמת תורה לעמו ישראל. ברוך אתה השם אלוקינו כל עולם. אשר בחר בנו מכל העמים. ונתן לנו תורתו. ברוך אתה השם נותן התורה. וידבר אדם שלו. שתי דקות. קשה לך? שים תפילין. ברוך אתה השם אשר גישנו וציוונו. להניח תפילין, תפילין, שים לב בתפילין מה אני יש, שם בראש, ואז, והרסתיך לי, לעולם. רגע, מה? עכשיו אמרנו ששבת זה ירוסים, נכון?
מה אמרנו? ברית זה להתקדש עם השם, שבת זה להתקדש עם השם, והפינאלי של השיעור, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצאת משפט ורחמים, והרסתיך לי באמונה, וידעת את השם. מה עשית? טבעת. מה אמרת? והרסתיך. מה זה והרסתיך? אבא, אני מארס אותך. שבת, יש לנו אירוסים של שבת, יום חולך אני ארס אותך תפילין. שמע ישראל, כמו נתפגר בכיתה א', השם אלוקינו, השם אחד. איזה הרגשה תהיה לך. איזה הרגשה. תבין, אנחנו לא מתעוררים, נשים עכשיו אומרות, יאללה, חבל שאני לא אהם. הייתי מניחה תפילין כל בוקר. נכון, נכון, הייתם רוצות אבל. נכון? איך בא לכם להניח תפילין פתאום? ואלה ישנים בעמידה, באמא. מה אני אעשה? קריות, להגיע לפה היום, שהווייז לא עובד, נחות. מה יש צדיקה אחת? הגיע מנהריה, מידן, היא עכשיו מפונה לנהריה. מסכנה, הגיע מנהריה לכאן, השתבש לה הווייז, מסכנה חזרה. אמרה שאני לא אשכח את הדרך. איזה כיף היה לי פה איתכם. השיעור הזה היום, כולו, כולו, כולו. מוקדש להודיה להשם יתברך, שהקדוש ברוך הוא יברך את נאור, תמיר, דוד, בן חווה, ללי, לכל הישועות, לרפואה שלמה, לבריאות איתנה, ולהצלחת משפחת ספיר, חווה, לילי, וצאצאיה, וצאצאיה, צאצאיה, שבעזרת השם עוד יגדלו, ויגדלו לתורה, מצוות ומעשים טובים, ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, לילו נשמת מיכאל נוגזר, בן עולייה, רבקה, ושאול, שליקו, זל, מורדכי מורדוך בן חווה וגבריאל גזל, תמרה בת רחל משהו ורפאל זל, דוד גוגולה, קפקזים זה לא פשוט, זה בן רחל משהו ורפאל זל, ריבה רבקה בת רחל ונבטו וחיים זל, מיכאל בן חנה ואבישי זל, והערב מוקדש להצלחת כל חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל כוחות הביטחון ושוטרי המדינה, העומדים על משמר ארצנו, להחזרת השבועים, גם השיעור הזה שיחזרו הביתה לשלום, ולחיזוק של עם ישראל כולו, בשלושת הנושאים שעליהם התבקשתי לדבר, שבת, תפילין וכשרות המאכל. ותודה רבה לכם, לא לי, גדול העושה, סליחה, גדול המעשה, מין העושה. אני עושה. אני קטן לידכם, אתם המעשה. אז אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם שבזכותכם הגעתי לכאן היום. אני מודה לכך לכם למשפחה, משפחת ספיר מגיע להם. תודה רבה, רבה, רבה. ואני רוצה להגיד לך ככה, ללי היקרה. את מתכתבת עם הארגון הרבה, במיוחד בהכנה והתרגשות לשיעור הזה. אני מתרגש שאני בא לשיעור שלי, שתדעי. אני חייב שתדעי שאני מתרגש כל שיעור שלי, השם עדי. אני כל שיעור שאני נכנס, קודם כל זה מרים לי את הנפש, זה משמח אותי, וזה עושה לי נחת רוח גדול, לי, באופן אישי. אמן וכן נאמור. דבר שני, שתדעי, אני מאוד מתרגש שאני בא לשיעור, כי כל פעם אני מכין משהו שעמלתי עליו מאוד קשה. ואז להוציא את זה החוצה, תמיד יש את השאלה איך זה יצא, איך זה יצא מהפה שלי, איך זה יצא לאוזן שלהם. ושתדעי שאני מודה לקדוש ברוך הוא שזה יצא כמו שיצא היום. ואותך אני רוצה לשאול, עצמך בשיעור הזה? את התרגשת מאוד לשיעור. איזה צדיקה, היא מגיעה לה. תודה לך. הרבו כמוכם. תדעי לך, אנחנו כל יום יוצאים לשניים, שלושה שיעורים, מכינים פלקטים, בקשר עם כולם, נותנים יחס הכי טוב שאפשר לתת. לא תמיד זה מתאפשר, משתדלים לעשות כמה שיותר.
באמת, ובארגון אמרו לי, זאת אחת האנשים הכי מתוקות בעולם שפנו אלינו, הכי טובה בעולם, היא כל כך אוהבת, היא כל כך בסדר, היא כל כך מתרגשת, תכין לה את מה שהיא ביקשה. ואני היום כל היום, אפילו לילד יש שמחה בשיעור. אני היום כל היום, אבא, זכה אותי שאני אחלק את השיעור הזה נכון, בין השבת, אני לא מבין, אני עושה אחד ואני הולך. זהו. אבל שלושה נושאים בשיעור אחד, זה רק התפילות שלך לי. מגיע לך תודה מכולנו, תודה רבה רבה. דרך אגב, גילורוש, אני אגיד לך משהו. אתה, כמו תמיד, תמיד מוסיף ללייבים. אני יצאתי לה, היא לא יודעת שזה אתה אפילו. אני יצאתי לה דרך הארגון, שיש לנו מי שמוכן להוסיף ללייב של היום. היא אמרה, לא, לא נעים לי, זה בסדר, לא צריך, לא נעים. אבל אני רוצה גם להודות לך, שכל הזמן אתה ראשון שבקדושה להוסיף לאנשים, למי שחסר, כדי שלכולם יהיה את מה שהכי הם רוצים שיהיה להם, וזאת התורה. אני אוהב אותך. תודה רבה רבה רבה. קהל קדוש, תודה רבה לכולכם. תודה רבה לכם ששמעתם אותי, שהקשבתם לי, שהייתם בשיעור המדהים הזה, שישבנו פה שעה ביחד, רגע לפני שבת קודש. מה? עבר מהר. זאת צדיקה. היא באה לשיעורים שלי, בין העריה ו... זה נכון, יש עוקב בטיק טוק? זה עוקבת במציאות בן פורת יוסף. כן? אז אם אתם רוצים לעקוב כמוה, אני אתן לכם מספר טלפון עכשיו, תכניסו אותו לזיכרון של המכשיר לאנשי קשר ושלחו הודעה. צרפו אותי, שם ועיר. אחריך יושב בחור מתוק, שהשיעור הזה גם יהיה לרפואתו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך, שיהיה לך רפואה כפרה עליך. שנבשר בשורות טובות. השיעור הזה הוא לרפואה ולהודיה של תמירוש, ושל האח פה המתוק. איך קורא? שרון המתוק. והבחור שכזה שיושב שם צריך ממש רפואה, והרבה ניסים מהשם. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך, שלא תהיה שום מחלה בגוף שלך. ושהמחלה או כל החולי שהיה או יש בך יעבור הלילה לשונא תורת ישראל ועם ישראל. אני אוהב אותך אהבה גדולה, אתה צדיק אתה. תודה חיים שלי. נכון, נכון, נכון. השיעור הזה גם לנו נשמע את הבן של סגי, שבעזרת השם עידו בן שירה, שירלי, נכון? עידו בן שירלי וסגי, הקדוש ברוך הוא ייתן שנשמתו תהיה בגן עדן, ושלך תמיד יהיה שמחה בחיים, כפרה עליך, אני אוהב אותך, אתה יקר לליבי. השיעור הזה מוקדש לכל אחד ואחד שכאן, להצלחה, לרפואה, לבשורות טובות, לחיוכים שלכם, לזיווגים מגונים, עם גברים טובים. לא גברים יפים או גברים צדיקים, לא צריך את החרטות האלה של המושגים. גבר טוב זה גבר עם מידות טובות. גבר טוב זה לפני כיפה, זקן וכל השני. גבר טוב זה גבר רחמן, ביישן, בעל חסדים. זה גבר טוב, כזה תביאו. אחד שאחרי החופה לא יפסיק לכם את החיוך, כי אתם בדרך כלל מחייכות לפני שמתחתנות. הטלפון לאנשי קשר לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, כדי לדעת מתי אני מגיע לעיר שלכם. אתם חייבות לשלוח, אחרי ששמרתם את המספר, לשלוח הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם הפרטי ועיר. לא משנה איזה עיר, קריות, קריית, לא משנה מה, תרשמו, שזה יהיה המספר. המספר הוא 050-63-222, למי שלא סיים כיתה ג' 222, 63. אני חוזר. 050-63-222-63. המספר הזה הוא גם להזמנת שיעורים, דרך אגב. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת, אני פה כבר פעם שנייה בבית כנסת הזה, אם אני לא טועה. מי שרוצה שיעור תורה לבית כנסת שלו, לבית שלו, שיעור פרטי לבית, לבית כנסת, לכל סיבה. היום זו הסיבה העיקרית. תודה לקדוש ברוך הוא על שבעזרת השם תמירו שלנו עברי, ואמא שלו הבטיחה שהוא יהיה בריא, נעשה שיעור תורה, אז זכינו. ברוך השם, שתמיד יהיה לך רפואה כפרה עליך.
וששרון אחיך תמיד יהיה, תמיד יהיה מאחוריך. עכשיו יושב מאחוריך, ונראה לי שהוא תמיד מאחוריך. שתמיד יישאר מאחוריך. זה הגב הכי גדול, זה אח הכי טוב. אח טוב זה גב הכי טוב, תזכרו את זה. אז אני מודה לכם, מי שרוצה זמין שיעור תורה שם, ודבר אחרון ונוסף, שבת שלום. מחר בבוקר, תפילין, ארוחת בוקר כשרה, ובערב קידוש של שבת, באמא קיימתם את כל השיעור. אוהב אתכם, שבת שלום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.